הרבה אומר לך על אחד מכאן. נחגוג מבפנים, נוסף והולך, נגד השם נכנסים, נכון רגע נכנסים. צריך לזכור שהחג הזה, מעבר לחגיגות שבו ולסופגניות, הייתה מלחמה, מלחמה קשה. ניצחנו במלחמה הזאת, וזה מלמד אותנו. שהמלחמה, כמו שהחג, והניצחון, גם מלחמה עדיין קיים. לא רק דברים של הימים ההם, זה גם בזמן הזה, המערכה עם היוונים, המערכה עם התרבות הזאת של היוון, היא מערכה כוללת מאוד, מבחינה שלא פוסקת, וצריך להמשיך ולנצח, צריך להיעזר בכוחות, להכיר, קודם כל דעה, להכיר את מה המתמודדים, כל הקושי של תימום כל השמנים. ננסה לתאר את המערכה בצורה כוללת, איך שהיא מקיפה בעצם את כל הממדים של המציאות. שלושה ממדים פלוס אחד, ארבעה ממדים של המציאות. נסמן את הכל סביב הסלבון, ריידר, תורה שאנחנו, ריידר, תורה מן, יותר מורה, אבל לכם יותר קצת אחר. אבל לראות את הסביבון כסמלון קצת של הצחון, של המשחק הזה, שהשם שוחק בשמיים ומסוער את הדברים בסופו של דבר כפי הרצון אלו. אז בדרך כלל הם מציירים את ממדי המציאות בהאדם או הישות, הציר הזמן ובמקום. מקום, זמן והאדם. זה כלל לפי פרשן וחסידות, עולם של הנפש. וכמובן שהממד הרביעי, העליון, זה המעל. מעל האדם, מעל העל טבעי, הקודש, זה גוף אולי תחילתו של כל ה... שיש ממד על מציאותי, ובתוך המציאות עצמה יש את המציאות בתוך הזמן והמקום. וזה הדברים... אני אגיד את זה בלשון יוונית, את כל הקליפה בעצם של... ומזה צריך להוציא את ה... לטהר את השם בחזרה ולהבין. מה התפיסה היהודית, מה התרבות היהודית שעומדת מול התפיסה. שהיום מאוד השתכללה בתרבות יוון, תרבות המערב. אז במשפט אחד, שיכלול את כל ארבעת הממדים, דרך כלל שלושת הממדים אומרים, אני כאן ועכשיו. זה התפיסה, האדם זה אני, הציר הזמן זה, זה עכשיו וכאן. זה התפיסה העכשווית, התפיסה העשווית. אני כאן ועכשיו. במשפט הרחב יותר זה אין אלוקים. כשהיה אלוקים זה מת אלוקים, אז זה שם כן. עכשיו אני כאן. זה מה ש... זה הוודאי. כל השאר זה כל מיני רעיונות ואידיאלים. לא יודע אם אני דבק בהם או משהו כזה. מה שבאמת מעניין בשורה האחרונה זה אני ולא הזולת והקם ולא המרחב והסביבה. ועכשיו, מה היה אתמול, מה יהיה מחר, אילו אין מחר. אני חי, תן לחיות את הרגע, תן לחיות את הלוקלי, את המקומי, את ה... ולא תעמיס על האידיאולוגיות או משהו כזה. זה בשורה האחרונה שאתה ממצא, אתה יודע, אתה רואה ששם מסתתר תרבות, תרבות שקודם כל עצבה את אלוקים, הפכה את האדם לאלוקים, נעלילה את האדם, וממילא תרבות הכוח, תרבות הגוף, תרבות היופי, הכל זה נגזרות של... הרבה אני שהם כאן ועכשיו. וכנגד זה בא העם היהודי להחזיר לעולם את המשפט שיש לו, שבורא, שיש רצון לעולם. ומילא אני נראה אחרת, וציר הזמן נראה אחרת, וגם את המקום נראה אחרת. ולכן הסמלון שלנו יהיה הסביבו, שנבחר לך בסופו של דבר בציר ההיסטוריה, שזה המשחק. כאן זה, במשפט היהודי, זה נס גדול היה פה. שהנס, כן, שזה כאילו ארבעת צדדי, אחד תאר את זה כאילו כארבעת צדדי הסביבון, בסוף תאר את זה כארבעה מימדים בתוך הסביבון עצמו. שהנס זה המשהו העל-טבעי, זה המקל, שהקו שיורד מלמעלה למטה, שמסובב את הכל. הסברים שיש תמיד את שני החגים דרבנן, פורים וחנוכה זה שתי המשחקים בסופו של דבר, אותו דבר, אחד זה
הקו שמסובב מלמטה למעלה, והרעשן, שעוד פעם זה קו שאיתו מסובבים מלמעלה, זה הרעשן והחמר, אפשר לדרוש את החמר, רעשן ואת הסיבה, אנחנו עכשיו בסיבה. אז הקו שבא מתאר את הנס, אחר כך יש גדול, זה לא האדם הפרטי, יש פה משהו גדול, יש פה עם, יש פה פרטים שהם חלק מדבר גדול, שכל המקום מנסים גם להפריט אותו, לפרק אותו, האינדיבידואליזם, שרק מנסה בסופו של דבר להגיד, להראות את הסיפורים הגדולים ותן רק את הפרט, במיוחד הפרט. אבל לא, גם יש נס, וגם, ויש גם מתוך הנס הזה, יש משהו גדול, ויש היה, העבר הוא לא עין, והעתיד הוא לא עדיין, ולכן גם ההווה הוא לא איזה הרף עין שמתחלף. היה זה ממד הזמן, ופה, בסופו של דבר, זה נכנס למקום. פה, פעם היו רואים שם, היו בחוץ לה, נכנס גדול היה שם, אבל עכשיו אנחנו רואים פה, נכנס גדול היה שם. נס גדול היה פה, הוויה העתיבית, הגודל עצמו של לראות את הטבע בצורה גדולה, את האדם בצורה גדולה שבו, כלל יותר ולא רק הפרטי, הציר הזמן לראות אותו אחרת מאשר היפנים רואים את הזמן, איך הם מתייחסים לזמן? בעקבות התרבות, בעקבות המדע שהתפתח ותפס את בלעדיות, הוא כבר יודע איך הזמן עובר, מה היה פעם ומה מתפתח, ומתאר את ציר הזמן שאנחנו גם כבר נשבים הרבה פעמים בקסמיו אולי, ביופיו של המדע ושל ה... ונותנים לו בלעדיות, וגם את הפה. מתארים את הקם בצורה שאדם כבר לאט לאט הופך פחות להיות אדם שתלוי אדמה. זה משהו של היה, של פעם. היום אדם, האדם התלוש, האדם הבינלאומי. כל העולם זה כבר גלובליזציה של האדם. האדם המעופף, הטס מקום למקום. לא שרק אין קדושת ספר תורה, בטח אין קדושת אדמה, אני לא מקדש את הפה הזה, שפה בארץ חמדת אבות, או פה אני אלחם. זה לאט לאט חולף הקדושה של הפה. זה... אני כאן, שזה מאכל קטן כזה שעשו פעם, מישהו זה הביא את זה לישיבה פעם, של איזה שתי בובות כאלה, חופסוסים, לא זוכר מה, שמראים איזה ילד כאילו, בובה כזאת, שהולך פעם אחת, הוא אומר, אני רוצה להיות שם. טוב, הוא הולך, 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 מגיע לו, אני שם? לא, אתה פה. אני פה? לא, אני רוצה להיות שם. אתה כדי הולך, הולך, הולך. עכשיו הגעתי לשם, אז השני אומר לו, לא, אתה פה, אני פה, לא רציתי להיות שם. אז הוא הולך לשם, כל מקום, אין לו את השם. ואין לו את ה... הוא רק, הוא אדם שכל כולו הוא הקן המקומי שלו. לא שייך לשום מקום בעצם. וזה, אם אני אתאר את הסניבון עוד פעם בצורה הרב-ממדית, לא רק את ארבעת הצדדים שלו, אז נאמר שהנס זה בעצם הקו הזה שבא מלמעלה. הגדול זה הקביעה עצמה. יש קו, קובייה, משולש ונקודה. בסופו של דבר, זה הסדר. הקובייה זה בעצם הגודל עצמה, ארבע אורות השמיים. בסופו של דבר יש, משולש זה מה שהופך את הסביבון להיות בתנועה. זה המשולש הזה שיורד, הפירמידה הזה שיורד שמתנגד. ויש את הנקודה שבסופו של דבר נועצת את זה בקו. אני יודע כל פעם שזה ייפול לצד אחר, אבל זה הנקודה שבא. אז יש את הקו, שזה הנס, שזה משהו שבא מלמעלה, שמזיז את הדבר הגדול הזה. שהוא גורם להוויה הזאת של הזמן, היה, ופה זה איפה שהנקודה שבה הסיבון מתנקז ונועץ אותה בקרקע וגורם לה ליפול כל פעם, שהמסובב, הסיבון מסובב אותה כל פעם ליפול על פי איזה רצון אלוקי משקר. כל זה נחבר עכשיו רגע לחנוכה וקצת להוויה שלנו בישיבה ומה שאפשר ללמוד גם בצורה הכללית, נעשה את זה בקיצור נמרץ בגבולות הזמן. מעט מלכת דמו בקרמו נספח השם שזה קצת, אבל... אפשר להכיל אותה. אז גם לזה בעל הניסים. אז רואים שיש ארבע דברים שקרו. אחד, זה זיתים, מסרת זיתים ביד עסקי תורתך. מין ביד תורים, מין ביד משהו, מעמדים. הנס, כמו שאני מתאר אותו, נתחיל מלמעלה, הנס של חנוכה. אז ודאי זה נס פך השמן, זה ממש נס. לא כמו אחד, רק שמונה ימים. אבל הוא עוד על נס הניצחון, שמעט מן הסובבים. גם מעט שמנצח רבים, כאילו מעט שפתאום
אבל זה עצמו גם מתחיל עוד לפני המלחמה שמעט נצרומי. על, על זה שאת האומץ תילחם בו. מי, אם אני אבטחה, אני אומר מי להשם אליי, מול האימפריה היוונית. ופה צריך למצוא את הפח הקטן. מאיפה מגיע הלסמוך על הנס הזה? חס ושלום יכול להיות כאילו איזה טבח המוני ולא יזכר שום נסה חשוב. מאיפה הביטחון הזה שיש כפח הקטן של דוד 80, שהוא ינצח ויתהב בחזרת כל ה-80 של טימפו היוונית? התקופה היא אמצע בית שני. תקופה שבה הרצון האלוקי להסתתר. להפסיק רגע את התמיכה שבאה ממרום, מהוויית בית המניסים של בית המקדש הראשון, ולהתגנס בתוך המציאות. ולראות איך שהקדוש ברוך הוא שולט רק בנס, אלא גם הטבע מונהג כולו מהקדוש ברוך הוא. ולכן כזה, אין מסתתר, אין מסתתר. אבל הוא מסתתר בתוך. היה תורה שבכתב, היה בית המקדש הראשון, שזה יותר החריזמה האלוקית, ההופעה, ועכשיו זה נגנז בתוך המציאות. במקודת זמן הזאת יוצאים היוונים וכופרים. או, הנה, כבר אין את הניסים, כבר אין את ה... ואז אומרים, אוקיי, אין את הניסים, אז אין יד מכוונת, אין רצון. פה באים החשמונאים, כהניך הקדושים. זה לא איזה לוחמי עד שיצאו כרגע מהאימונים המפרחים של זה. זה אלה שהדיני נפש האלה שהוא במקדש עד עכשיו. אלה שמלמדים תורה בעם ישראל. עוסקי תורתך, מסיבתי כהן ישמרו דעת. כי תורה הם רשום עם פיון. הכהנים הם היו תומך, הם היו מלמדי התורה בישראל, הם אנשים מוכנים עם ישראל. שבאו להראות עם ישראל שיש עדיין נס, שיש יד מכוונת, שיש רצון אלוקי. שאם אתה תופס את העניין האלוקי ואתה חי את הנס, הנס המתמיד, אז אפשר לחולל ולעשות דברים מעל הטבע. אפשר גם מעט לנצח מרובה ומעט שמן יכול לבדוק עם מרובים. אבל צריך לראות איך שזה גנוז בכוחו של התורה. כל פעם נגיד משהו שקשור לתוך הישיבה, אז קודם כל הדבר הראשון צריך להגיד לישיבה, מה הכנו אותה? דתנו רבנה. כשהמשך, כאילו, תחתם דברים, מה הכנו אותה? דתנו רבנה. חנוכה זה לא רק שרק פסטיבלים וקרנבלים, כמו שאוהבים צייר את זה, זה קודם כל חנוכה זה חג תורה שבעל פה. איך עומקים את תורה שבעל פה? לומדים תורה שבעל פה, מוסרים נפש התורה שבעל פה. גם יש חשק לקפוץ הביתה מיד וכל הזה. זה חג של התורה שבעל פה, בואו נחגוג את התורה שבעל פה. אז כבר אנחנו מתחילים, כאן יהודים טובים כבר לפני שמכינים את החג. אז האבא קונה והאמא משלת, ואנחנו כבר עוד לומדים את סוגיות חנוכה. וגם בחנוכה לומדים, וכותבים מאמרים, כדי להיות תורה שבעל פה, לגלות את האור שבתוכנו. את החינוך, זה הנס של החינוך. חנוכה זה נס של החינוך. אתה יושב שנתיים, שלוש, ארבע בישיבה, ואתה פתאום מגלה משהו שהולך את כל החיים. זה דולק שנים, שנים זה דולק. לא איזה רגש כזה שבא. אם אתה מוצא, לתוך איזה עמל, לתוך איזה מסירות של תורה, אתה מוצא את, את הדבר הזה, את הנס הזה שקיים, את הטבעי שקיים בתוכנו, את הרצון, את תפיסת עולם, את האידיאולוגיה, את הכנות, את המוכנות לקחת סיכונים, את המשהו הצרוף הזה, את המשהו החשמונאי הזה, המתתיהו הזה, אז פתאום זה הולך כל החיים. ימים רבים, בסך כל הדברים יושבים פה גם כמה שנים, חלק הצבא עושים. ופתאום אתה רואה שהגמרא הזאת השתלומת, והמאמר שאתה מצליח ליצור. אחר כך כל החייך הם על הבסיס הזה של היצירה הזאת. זה דולק ולא נכבר. שלב את עולם העניין. כנגד העניין נכנסים, זה מוסיף. מעלים בקודש, אבל צריך למצוא בשביל זה את הנקודת קודש. ולראות שיש קודש בגמרא וקודש בתורה שבעל פה. זה לא איזה דברי חכמים שחוכמת חכמים. יש פה איזה קודש, משהו נסתר, משהו עמוק, שאיתו ניצחו את תרבות יוון בתפיסה. התורה שבעל פה ניצחה בסופו של דבר. הרבה אומות התחלפו יוון הפרה-היסטורית. אתה רואה שהתורה שבעל פה והעם היהודי, עם התחייה שלו, עם כל ההורמות שלו, זה בזכות כל היצירה האדירה שהביא לעולם ממקום שבאת. אמרתם, האדם עצמו יכול להיות שותף ביצירה האלוקית. רק איזה תורה שבכתב עליונה, נשגבת, קודש וניסים. האדם מחולל ניסים. במחשבתו, בתפיסתו, בעקרונות, שהוא למרות הגלות הארוכה, ב-2000 שנה, ועם ישראל עוד לפני שהקמנו את המדינה ואתכם. עצם ההישרדות בגלות 2000 שנה. על גוונינו השונים ועל פרעות שהיו.
הנס הזה שנקרא עם היהודי הוא גנוס בתורה, עוסקי תורתך. אז זה הדבר הראשון של חנוכה, של הנס של התורה שבעל פה. הנס שגם אדם יכול להיות שותף ביצירה האלוקית. וזה ההתייחסות שלנו קודם כל ללמידה בחנוכה, ועוד יותר מזה, והשותפות בכתיבת המאמרים, מה שאנחנו מודדים עכשיו, להיות חלק מהתורה שבעל פה. גדול, נס גדול. הגדול, כמו שאמרנו, מתייחס אל האדם. האדם הגדול. פעם מישהו שמעתי הרצאה מאלפת על ניצחון במלחמת השחרור. אחרי שהוא הראה, בעודות ובמופתים, מה יחסי הכוחות היו בין היישוב היהודי החדש, שקם רק עכשיו, שרידים מוצלים מאש, מעטי מעטים מול כל הערבים שהיו בארץ, מול כל הצבאות הזרים. זה מפחיד. אז איך ניצחו? אז מקודם אמרנו, יש נס והכשר, אבל יש עוד הסבר. לא, לא במקום, על, מתוך כך. שיש פה עם לא גדול, מעטים מול רבים, אבל מעטים שהם גדול. מול רבים של פלנגות. בצפון נלחמו עם כמה שבטים ועממים, ופתאום הצבא הזה והצבא הזה הגיע. היה מלא חזיתות ונלחמו. עם קטן, איקס, מול חצי איקס כפול 100,000. אבל כל, אנחנו היינו עם אחד, עם תפיסה אחת, עם קשר, עם... פתאום עברו כוחות לפה לפה, פתאום נשארו 10 לוחמים שם והעבירו 200 לשם. זה היה סכום אפס, אבל זה עם אחד שנלחם. זה אדם גדול. זה לא רק איזה שבט מקומי שבא לשמור כרגע על הצון שלו, רוצה... זה המעטים רבים. האימפריה היוונית הייתה, היו אולי רבים. מלא אנשים, מלא זה, אבל היו, בתפיסה, כבר אז בתפיסה, הם היו המון יחידים. שבסופו של דבר כל אחד רוצה את עניינו ואת זה, והוא לא יסתכן אם זה יסכן חייו אישיים, כי הם לא נלחם להקריב למען מלכת ימם. בסופו של דבר אני רוצה לחזור הביתה, משלה, לא רוצה את הביתה. וכשאנחנו מבינים את תפיסת הגודל הזה, אז פה כולנו ביחד, אור איתן. היום נוכח הכרסום הגדול, בתפיסה של האני למען, אני כחלק מ... זה הדברים שאנחנו רוצים לשים את החנוכיות שלנו, צמוד את רשות הרבים. שיש רשות רבים, שאנחנו נמצאים ברשות הרבים, מחיים את רשות הרבים, ואכפת לנו איך רשות הרבים של המדינה הזאת נראה. וזה מה שהופך אותנו לגדול, לתרבות יהודית, שכל מה מדברת על הכלל ועל העם. זה חנוכה שלנו, של ישיבה, אבל זה יכול להיות גם אחרי חיי הישיבה. אחד הדברים שאנחנו עושים, להנחיל את עצמנו, זה אותם מסיבות, התקהלויות, ישיבה. שאנשים יודעים לשתף פעולה, איך נראית המסיבה השיעורית, ואיך נראית המסיבה הישיבתית, ואיך נראית המסיבה של הקהילה, של הקים, ואיך יהודים ביחד עושים מתוך הנץ, מתוך תפיסה של תורה, מתוך לא, לא איזה תוכנית ספרדיון, סוצ'רים, משחק, לראות שיש פה איזה שיתוף פעולה, שאנשים ביחד יודעים לעבוד ביחד. כמו... אהבתי לזה, כמו מכבי, שאני כמוך בעלים, מכבים, שחושבים, או דרך כלל ילדים שמסתכלים משחקים וזה, חושבים שהמנצח זה כל מיני כוכבים למיניהם, שמקוליה, כל מיני אנשים שיש להם תרגילים. בסופו של דבר, האיש הכי חזק, שאמור להיות בקביצה, הוא זה שלא נמצא למגרש. הוא אמור להיות האיש הכי חזק, הוא המאסטר. זה שהופך את כל הכישרונות האלה למשחק אחד, טקטי, אסטרטגי, שיודעים לשתף פעולה, שיודע שהאגואיסט לא יזרוק עכשיו את הכדור, או להמסור את זה בדקה הנכונה, ומי שיודע להפוך את כל העסק הזה לקבוצה, איך הקבוצה משחקת, איך המשחק הקבוצתי, ולא האוסף של הכישרונות, שכל אחד רק מנסה בסופו של דבר מה שמעניין אותו, מה שכתוב עליו מחר בית. המה שמנצח זה השיתוף פעולה, ואותו דבר, במסיבות של חנוכה הם לא רק לעבר, אלא הם ממש חלק בתרבות היהודית של חנוכה. ותמיד הקהילה היהודית הייתה מאופיינת
ברשות הרבים, בשיתוף פעולה, ותמיד היה, רק בזמן נכון, עשו לך איזשהו קטרק, וחולשו קצת, שחנוכה הופך להיות רק נר איש וביתו, כל אחד בביתו, קצת נכים קצת, מסכים, טלוויזיה, דברים כאלה. במקום להפוך את זה שוב פעם לחיי קהילה עשירים, וזה צריך להתחיל פה. כבר פעם בישיבה, פעם עושים מסיבות, אם לא רק בקטע של פאן, בקטע שלי היא שותפות וגודל. יש פה איזה גודל, שמביאים את הביטוי. אז אוספים כמה אנשים שיודעים לגן ועושים תזמורת, וכמה אנשים שיש להם כישרון ואיך לעשות מסיבה, מסיבה שיעורית, בישיבתית עושים. זה שנה אנחנו מביאים את הרב ארטי, הרב של בית ספר מעלה, שהוא בית ספר לקולנוע, דתי, יהודי, שיספר את הדילמות, תרבות יהודית בזמן הזה. ושוב חושבים כל פעם איך עולמות התוכן היהודי שהופכים אותנו לעם גדול וחכם ונבון, שזה הגדול, מארבעת הרוחות האלה שם. היה, נס גדול היה, איך, אנחנו, איך נתפס ציר הזמן היווני מול תפיסת זמן יהודית. היא מתמצה במילה היה. שאצל היוונים, מה היה? זה שגילו גילו את המדע ודרווין, היה קורף, או פחות מזה. וכל פעם אתה מוחק את זה, מתחיל מחדש, אתה לא מסתכל מה היה, לא נורך לך להסתכל אי שם. אצל עם ישראל, מסעת הגיבורים בעת חדשים. מה עבוד, חדשים? אנחנו הגיבורים, והם החדשים. אנחנו חדשים, וזה החוזק שלנו. ובזה ניצחנו את הגיבורים האלה. הם גיבורים שעכשיו פתאום. אנחנו חדשים, אבל אם... זה כמו אומר שאולי לקץ, זה ננס על גבי ענה. אנחנו מבינים שהדורות הראשונים הם היה, אנחנו מתייחסים אליהם, אנחנו המשך שלהם. אז אולי אנחנו חדשים, אנחנו מתעלים, אבל אנחנו על גבי ננס, על גבי ענה. אנחנו מוצאים מהכוח אל הפועל כל פעם עוד דור, ועוד דור משתכלל, כי הוא מוצאים מהכוח אל הפועל עוד ועוד. עוד שנה, אבל אנחנו כן יודעים להתייחס את דורות עבר. אל המורשת של העבר, אל כל התפיסה הזאת, היהודית, גם בלמידת התורה עצמה. משה, סיני, רבי עקיבא, רבא, רבי עקיבא איגר, כל הזמן הציר הזמן, חיים את ה... זה לא תוקח איזה מישהו, כל... מקסימום יודע להגיד, חמש נסיעים שהיו לפני כן, ואיזה סיפור אחד. ילד יהודי כשלומד תורה, או כשהוא מקובר, אז כמעט כל יום הוא עובר באיזשהו דרך על כל ההיסטוריה. כל היום משנה כל ההיסטוריה. הוא חוגג חגים של יציאת מצרים, חורבן המקדש, אנחנו חיים את זה. חיים את העבר, וממילא אנחנו מכוונים כל הזמן לעתיד. אנחנו עם מצטבר, התפיסה המצטברת של יציאה מהכוח אל הפועל של אלוהי ההיסטוריה, שמתגלה בימים ההם בזמן הזה, וזה נותן כוחות, נותן חוכמה, נותן יכולות של... זה משהו מאוד חשוב של לחגוג חג חנוכה, פורים, לא רק חוגי תורה שבעל פה, הם ממשיכים לחגוג כל מיני דברים של הרצף ההיסטורי שמתחבר. יוצא פה כמו שאמרנו שהרבה פרטים מתחברים לעם גדול. הרבה היה מצטבר לזמן, שלאט לאט אתה לומד את מרויות של הזמן, מה אירע בזמן הזה ומה אירע בזמן אחר, בלוח השנה היהודי. המשתכלל כל הזמן, והולך קדימה כל הזמן. אבל מתוך זה שהוא רוכב ושלשל את הדורות על גבי ואוסף את הידע ואת הניסיון ואת החוכמה האדירה, ולאט לאט מוציא אותם מהכוח אל הפועל. וזה נותן את תפיסת הזמן, לחגוג את הזמן, לחגוג את בעוצמות רבות, ולא רק כמו שהם עושים בכל כאילו זמני כזה, יום הולדת, סתם רק דברים שאני בעני כאן ועכשיו, אז עכשיו הוא מאוד קטן. כל אחד תופס, אפילו כלפי האדם עצמו, הוא לא תופס בו כישות אחד. איך אני עכשיו, איך אני כצעיר, איך אני כמבוגר, כל הזמן אדם כאילו אין לו נקודת אחיזה בזמן שמשהו מסתובב. הייתי פעם, עכשיו אני לא ילד, זה לא מעניין. אבל אם אדם הוא תופס את עצמו ציר הזמן, הילד שבתוכו ממשיך לחיות, הנער שבתוכו ממשיך לחיות, המבוגר שלו, וגם כשהוא מזדקן, בטח מוליד הרבה ילדים, בטח זה... כל יוצר איזשהו
חגיגה זמן גדולה מהספר, כמו פר השמן, נוסיף עוד. מה איכלנו כאן שלנו? קצת, זה פוגש אותנו בחנוכה שלנו, של שבעה או גם מחוץ עליו. אז אנחנו מזמנים תמיד בחנוכה, כנראה לא במקרה, את היום הורים שאנחנו עושים, כל שנה שורה. לחבר לאבותינו, אבותינו, וכל מיני בשושלת מאבותינו. עושים את היום חנוכה עם ההורים, משקיעים בזה, ומרגים שיהיה קשר בין אם מישהו ביתו, שזה לא מה שהיה בבית בבית, ומה שבישיבה לומדים תורה. גם ישיבה עיסוק של בית, וגם בבית עיסוק של תורה, ומחברים את הדברים האלה, ויוצאים את החיבורות הזאת של... בין הילדים להורים, בין אבות ובונים. לדאוג שהחוליה הזאת ממשיכה. בטח מה אבא יכול לתת לבן, ואולי גם הבן, מתוך מה שהוא לומד, פתאום מקרים חזרה לבית, ויחד אנחנו הולכים. למוזיאון המחתרות, עוד סיפור היסטורי קצת, ופתאום רואים מכבים קצת של העת החדשה, אז הם מספרים. ואחר כך כולנו ביחד גם נוסעים הביתה, וכל אחד בבית שלו, גם שעבר את שיעור א' וזה, חוזר לבית, אבל יודע כבר מה הגישה אל הבא, ומה הגישה אל הערבים, וסבא וסבתא, וגם צריך לנסוע ממחר לסבא וסבתא, ואולי בזמן הזה זה ההזדמנות קצת, שאל אביך ויגיד לך, שיגיד לי שם תו צבן, נדליק נר של חנוכה. ואתם כבר, חן ציבן, איפה זה? בתורה זה לא כתוב. שאל אביך בהגד לך, זקניך ביום מולך. בינו שנות דור ודור. אתה צריך להתבונן שנות דור ודור, ושאל אביך בהגד זקניך, אבל צריך לשאול את הזקנים. גם עשינו לוויה, עד 103, עושה פה ישיבה, בחורת ישיבה. 103 שנים, כי אתה מכל תורה מראשונה. זה משהו, ההיסטוריה היא... מספרת איך הקימה את המדינה, הקימה, היא הייתה אחראית על כל הגני הילדים של הציבור הדתי בחיפה ועד הגולן, כל הצפון. שבשבילה בחיפה גן ילדים אחד דתי, כי המפא"י לא רוצה שיהיו גני ילדים דתיים. ונחמה, היה פח אחד, גן ילדים אחד, איך הקימה את הגן ילדים הראשון? והיום יש 1,000, 2,000, לא יודע, נוסיף בעולה. פה מישהו נתרק באבו, היה 3 גנים דתיים. מה הוא מוסיף ועולה? אבל מישהו, את הפח הקטן הזה, זה זקניך כזה. כשאבא, 103, היית בא לפני שבוע, אתה רואה איזה שבר כלי, אבל בעיניים אתה מסתכל, אתה רואה את ה... יש מה ללמוד מה היה אז. אנשים גדולים. אנשים שעשו מהפכות, ולא צריך ללכת רק רחוק, אפשר גם קרוב, דרך האבא, ולתת, לתת לאבא לספר קצת, לתת לסבא לספר קצת, את הסבלנות, את הענווה, את החלשים ביד גיבורים. החלשים האלה הופכים אותם להיות גיבורים הרבה יותר. אנחנו מוכנים קצת לעצור את העני כאן ועכשיו ולהיות חלש קצת ולקבל מהזולת, לקבל מהעבר ולקבל מה... ובסופו של דבר, הנס הגדול היה, הוא מוגיע גם אליו. אי אפשר להתחמק מהפה. זה הבסוף של החג הזה, המקדש. תהיה את המקדש. זה לא רק חג של האידיאולוגיה הצרופה. אחרת המכבים היהודים, אימפריה, אנחנו רוצים לשמור על היהדות הטהורה. הולכים למדבר יהודה, כמו איזה כת ניסיים, ושומעים שם על כל מיני כת הנזירים במדבר יהודה. מכבי יהודה וחשמונאים וכל מיני כאלה שבורחים בני היוונים, תמיד היוונים לא היו מתעסקים איתם, לא היו רוצים אחר. היום כאן, פה, במקדש אנחנו רוצים. בירושלים, בהר הבית, בחברון, בזה. פה אנחנו רוצים, זה נחלת אבות, פה ארץ נחלת אבות, פה תתגשם נקודת תקוות, פה נחיה, פה ניצור. פה הקדוש ברוך הוא רוצים, יש ארץ ויש מלכות. לא נלך לאוגנדה להקים שם איזה זה. פה, זה המקום שלנו, זה הבית שלנו, זה ארץ ישראל השלמה שלנו. זה, ייקח יותר זמן, ייקח, אבל יש מקום. לכל עם יש מקום. להבדיל, בין עם לעם. מקום למקום, שם ושם. עם ישראל מגיד, לחזור עוד פעם לתפיסה הזאת שיש לנו בית, יש לנו אדמה, פה ורק פה, בארץ ישראל, בירושלים, התגלה שינה. זה לא תזרום, כאילו... פה הדברים קורים, בסוף כל הסביבון הזה עם הקו הזה, הוא נפתח לכל הזה עם הוויית הזמן, בסוף הוא, יש את הנקודה שזה פה. נס גדול היה פה, ועל הפה הזה יצאו לטהר את המקדש. זה היה... ו-
וכוחו של מקדש עשה נס בסופו של דבר, עם הנס שהעיד בסופו של דבר על השמחה האלוקית, מכוחו של מקדש הם ניצחו, מכוחו של האמונה, של התפיסה עמוקה, זה לתקן את המציאות. זה לא כשהם נתקלים בקשיים, בורחים, כאילו זה. המציאות היא מייצרת לך שאתה לא מוותר על עד הגוף, עד האדמה, שיהיה תוקן. האדמה תתוקן. האדמה תתוקן, ואז יהיה מלכות. מלכות לא יכולה להיות. חזרה מלכות ישראל יותר על 200 שנה. המושג הזה של מלכות, שיש פתאום אדמה, שיש חקלאות יהודית, שיש צורת חיים שלמה יהודית, שיש עם בארצו, שמביא את הבשורה ואת המוסר, ובסופו של דבר את גילוי השכינה. ובחינת המאי חנוכה שלנו, קצת, כמו שאמרנו, את התפיסה של ארץ ישראל השלמה, זה דווקא מקומות קשים, שאנחנו בחרנו לבוא באחד המקומות הקשים. בערים מעורבות, אם זה בכל מיני בנגב, בגליל זה יכול להיות, זה יכול להיות. ודאי ושומרון, כל מקומות ששם המאבקים עכשיו בשוליים שלנו, בפריפריה, אז באים ודואגים שהפה הזה יהיה פה של מקדש, ולא נזנח אותו. ומבחינתנו, המבצע שאנחנו עושים מורות בשכונות, והולכים, יפים הקושי של לצאת, כאילו, לסובב בסביבון, להסתובב קצת לנוע, לא כמו יוונים, משהו סטטי, לצאת, ולהדליק את הנרות, בית בית, זה, בסופו של דבר, זה עושה את העבודה. כל אחד דור קטן אומר, מה, ואני בשביל מבוגר בך, אני הולך פה בודק, שחק, סביבון, מלדים, מדליק להם נרות, מה? מה זה עושה? זה עושה. העיר הזאת השתלטה בעשר שנים האחרונות. אני נמצא חנוכה, פורים, שאנחנו הולכים לחלק משפחי מנות, עם המאפייה של פסח שאנחנו עושים, או הספרי תורה שאנחנו עובדים, לא יודע בדיוק מה, אבל בסופו של דבר פה יש מציאות אחרת מה שהיה לפני עשר שנים. וזה לא קרה רק בגלל... הרבה דברים נפתחו, אבל פה אפשר להאמין שהפה הזה יכול להשתנות. מתוך שהם היום באים לפני 15 שנה, אני אומר, מה קורה פה, היה חושך גדול. ובזכות זה שאמרנו שפה יכול להיות אחרת. מחר אדם יהיה במקום אחר, ולפה שלו, הוא לא אומר, אני התייאשתי כבר מהפה, אני מתכנס לזה. התפיסה הזאת של... יכולים לתקן את המציאות הסביבתית, את המציאות המקומית, ולהפוך אותה ליותר טובה. אבל זה אומר שאנחנו צריכים לשמוח גם שמחה, שמחה מקומית. להיות עם הסביבה שנמצאת פה, לא רק על ציר הזמן, אלא עם הסביבה הלוקלית שנמצאת סביבנו, מחר נהיה בשכונה, מחר נהיה באוניברסיטה, אז זה יהיה הפה שלנו. אם נבחר להיות באוניברסיטה בחנה, בבחינה מסוים. איך אנחנו הופכים את המקום הזה, גם אתה לומד באוניברסיטה שהיא פוסט-ציונית, אתה לא יודע מה, עוד דלתיים ועוד שלושה, ועוד, יש פה איזה מקבים חדשים שאומרים, אנחנו נלחמים. אז לא עושים כנס שהוא אנטי-ציוני בזה, ואנחנו מנחיכים ומביאים ופותחים את הבית כנסת, לא יודע מה שצריך, אבל יש כוח. שהפה הזה, לא להגיד, זה לא מעניין אותי עכשיו פה. אלא ההוויה המקומית היא יכולה בסופו של דבר להיות הוויה של מקדש, שאנחנו נסתכל. קצת דרשנו את הסביבון, נס גדול, מול יוון של אני כאן ועכשיו, אין אלוקים, אני כאן ועכשיו, יש מלך חדש, יחי אני, שהוא כאן ועכשיו, לא מעבר לזה, מולו עומד הנס גדול, שיש נס, והנס הזה זה קודם כל התורה, שהיא מהשמיים, גם כשהיא מתגנזה בתורה שבעל פה, זה עוד יותר גדול, כי האנשים יכולים להיות מחוברים דרך לדידה, והמה שתמנת בעל פה, אל היצירה האלוקים. לדבר השמימי הזה, שנותן לנו לראות את הדברים אחרת ולכוון את הרצון האלוקים. וכאן המאמץ הגדול שלנו, דווקא בחנוכה, ללמוד סוגיות חנוכה, להבין טוב את תורות של חנוכה, ולהיות שותפים בנר הקטן שלנו, במאמר שלנו, ובשיתופיות שלנו, ברשת. גדול, תפיסה של עם, עם גדול, מגול גדול וחכם, של אנשים שיוצרים יחד מסיבה שיעורית, מסיבה ישיבתית, כל המעגלים האלה שלאט לאט נוצרים שיתופי פעולה ועובדים ביחד, משחקים ביחד, וזה הולך לכיוון הטוב של הדבר. זה הגודל, זה הגדול. היה זה התפיסה של הזמן. בעמד הזמן יש לנו מחלוקת עמוקה עם תרבות יוון, או עם עולם המדע, שרואה את הדברים בצורה חד ערכית של עולם שמתנכר לעברו, וממציא את עצמו כל יום מחדש, ובסופו של דבר משנים
מרוויח רווחים, אבל משלם מחירים כבדים יותר ומפורר את כל ה... שהעם היהודי יודע להתחדש. העם היהודי המציא, גילה את... שיש בורא לעולם, שהעולם מתקדם ויש... אבל כל הזמן על נכסי העבר בונה עוד קומות ועוד קומות, ולא מחריב ומפרק ומתנכר לקוף שממנו הוא בא, אלא מכיר את העוצמה, את הנס שממנו הוא בא, את יציאת מצרים ואת החגים על רצף הזמן, שחנוכה הוא מבטל ביותר, זה כבר תורה שבעל פה, ומבחינתנו עוד פעם זה החיבור לחוליות שלנו, להורים, לסבא וסבתא, מי שיש לו שזה אפשר, בדרך כלל מתקים נרות, אז כבר אתה בא עם סבא וסבתא, אז זה... תסתכל להם בעיניים קצת, לשאול אותם איזו שאלה, לפנק אותם קצת בהתייחסות היותר מכבדת. זה לא להגיד, מה שהיה פעם, עוד פעם יספרו לי סיפור הסבתא. זה מעניין, אפשר ללמוד מזה. זה בשבילנו גם. וגם בשביל השרשרת הדורות של הילדים שלנו, שהם יראו איך אני מתייחס לסבא וסבתא. גם אנחנו נהיה כאן. זה מום עובר, שאנחנו צעירים. ובסופו של דבר הוא היה פה, הכל יבוא לפה. אף אחד לא נברח לשום מקום ולא זה, ניקח יותר זמן, אבל בסוף ייבנה המקדש, תהיה השראת שכינה. השאלה כמה אנחנו נוכל שהפה הזה יהיה בימינו, מה חלקנו בפה הזה. אז זה מתחיל כל אחד בפה שהוא נמצא פה, אנחנו נמצאים היום פה באקו, ככה עצמנו משימה. אז גם בשעת אמת, אז יוצאים, גם קצת קשה, גם קצת קל, גם חושר, גם נראה ידותי לפעמים, מי שיש לו רעיונות יותר טובים, מוזמן גם להגיד, אבל הפה הזה כל הזמן נעשה על מעגל השנה, בטח בחנוכה. שאנחנו רוצים לראות פה, את הפה יותר טהור. תיאורים ביד, לראות יותר טהור, יותר זהות יהודית, יותר עם שמבין למה הוא הגיע לפה ולא מוכן לוותר על הפה הזה, ובזכות זה ישוב בנס הגדול ויהיה פה במלוא השכונה, השכינה של חנוכת מקדש ומנורה וטהרתה, והיא נורא בסדר.